בזמן האחרון יש דיבור באזור חיפה על העיר התחתית. רואים שמשהו טוב קורה שם. אני רוצה להראות לכם אותה. את העיר התחתית האמיתית של חיפה. היא נמצאת כאן ממש מאחוריי, מול הכרמל, בתוך הים. חוץ מבחלקים שבהם הוא כחול. אתם מבינים? חצי מהכרמל נמצא בתוך המים. אם תרדו מסטלה מאריס לכיוון בת גלים ותמשיכו לתוך המים, תמצאו את עצמכם בתוך שמורה. ברוכים הבאים לכרמל הכחול, העיר התחתית האמיתית. שמורת ראש הכרמל מגיעה עד לעומק של 300 מטרים מתחת לפני הים, והיא בדיוק תמונת ראי לרכס שעולה לכיוון האוניברסיטה. דמיינו שאתם צועדים על גבי אזור סלעי מתון יחסית ודורכים על מצע עצות רך. כשממשיכים מערבה ולמטה, כבר צריכים ציוד סנפלינג כדי לרדת בקירות תלולים שמזכירים את שוויצריה הקטנה, רק בתוך הים. במדרונות האלה לא תמצאו עצי חורש כמו בכרמל היבשתי, אלא שוניות סלעיות מכוסות בגני ספוגים צבעוניים ומרהיבים. הכרמל הכחול עשיר בבתי גידול מגוונים המציגים טבע פראי. במקום יחמורים, ציפורים מרהיבות וחתולי ביצות, תפגשו חתולי ים שנאספים לרבייה, ועדרי דגים שמשוטטים בשונית הסלעית. טבע מופלא. וכל העושר הזה נמצא במרחק נגיעה מהמרכז האורבני של חיפה. פארק טבע ימי ענק. אבל יש בעיה. הוא צמוד למוקד התשתיות הימיות הגדול בישראל. כמו שהר הכרמל הוא הריאה הירוקה של חיפה, צריך גם לשמור על החלק הימי שלו, הריאה הכחולה של ראש כרמל. יש רק פתרון אחד שעובד. חייבים להקים לאורך חופי ישראל רשת של 7 שמורות ימיות גדולות, מהצפון ועד הדרום. ליצור מרחבים שבהם החיות מתרבות וגדלות ללא דייג, ללא קידוחים, ועם רשות אחת שעושה סדר ומפקחת על הים. הגיע הזמן להקים שמורות טבע ימיות.